חתך שמורכב מכמה אלמנטים. אוקיי, ואומרים לנו, שרטטו במחברתכם את החתך המופיע בתרשים מספר 2 ולחשב את מרכז הכובד. סבבה. זאת צורה קלה, נכון? יש את כל איך, מה אתה אומר? אני אומר שזאת צורה קלה יחסית, נכון? יש צורות עם כל מיני פרופילים ויואים. העקרונות הם אותם עקרונות, כי מה שנעשה בעצם, איך אתה מחשב את הדברים האלה? חכה רק שיש לי פה משהו קטן לחבר. עקרונית כל מה שצריך לעשות זה אתה מחשב עוד פעם, הסעיפים הם אותם עקרונות. נגיד סעיף א', יש לנו לחשב את מרכז הכובד. אז מה אני עושה בעצם? שלב ראשון, אני מחשב את השטחים ואת המיקום ובודק מה המיקום של כל חתך. ואחרי זה אני סוכם פשוט, כאילו יש נוסחה לזה. טוב, יש בעיה שאם עם זה הפרופיל. חתך, מה זה? תמיד יש בעיה נגיד פרופיל U, כי זה, יש להחסיר EY אז וכל מיני כאלה, בכל נכון? חתך, כל מה שאתה צריך לעשות, נלך נגיד לחתך U, בסדר? סתם שתבין את העיקרון. נגיד חתך U. אז הוא כזה. עכשיו גם יכולים להפוך לך אותו, שים לב איך הוא מונח. עכשיו יש לך בעצם בחתך U, את המונח הזה, EY. נכון. EY זה בעצם המרחק הזה, רואה? זה המרחק מהקצה עד למרכזית כובד. נכון. ואז אתה יודע לחשב בהתאם. עכשיו, כמובן שהוא סימטרי בצד אחד, אז המרכזית בצד אחד זה לפי הקו הזה XX. בצד השני לפי ה-EY, תלוי בחתך. ואז פשוט, עוד פעם, אתה תעשה לך כזה דבר. אני אראה לך בכל תרגיל, תעשה לך כזה דבר. שלב ראשון, הנה זה החתך, שרטטנו לנו אותו. ואז תעשה לך טבלה שמסכמת את הכל. ואז זה לא כזה משנה מה יגידו לך, העקרונות הם באמת, פשוט תעשה את זה בצורה הזאת ויהיה בסדר. זה שטח בסמר, יהיה לנו IX בסנטימטר רביעית. IY, אני אקטין את זה קצת, יהיה מקום להכל. יהיה לנו על אותו עיקרון מומנט אינרציה בכיוון Y. עכשיו בואו נראה אם זה רלוונטי, אם ישאלו משהו על החוזק בכיוון השני. אוקיי, הנה, כן, נצטרך לעשות את זה. סבבה, אז בעצם כדי לחשב כל אחד מהדברים אתה תצטרך קודם כל נעשה את זה חתך חתך ואז נמצא בעצם את כל הערכים שצריך. עכשיו אם זה שטח שהוא מהחוברת או לא, זה לא כזה משנה באופן עקרוני, בסדר? זה רק להבין את העקרונות, ואם יש שאלות אז תשאל ואני אסביר הכל בשמחה. שנייה רק רגע. תגיד, אם יש לי שאלות במהלך נגיד השבוע, בלי, אתה יודע, בלי שיעור כמובן, נגיד פה אני נתקע, שם אני, יוצא לי הרבה פעמים שאני נתקע, ואז זה פשוט עוצר, כי אתה יודע, כי אני נתקע. מה, לא תמיד אני יכול, לא תמיד אני אוכל לענות על זה, אתה יכול לנסות, אני אנסה איפה שאפשר בכיף. סבבה. וכל עוד זה, פשוט היה לי מקרים של כל מיני סטודנטים התחילו לשאול שאלות, טוב שהם לא אמרו לא, לי לא, בוא לא, תפתור לא. לי את המבחן, דברים לא, מוזרים. לא, לא, ברמה של, אתה יודע, לא. אני בדרך תשלח, כלל... אם זה משהו קטן, בכיף. אם זה משהו מעבר, אני אגיד לך, כאילו, אין לי בעיה, סבבה. אני פתוח איתך. בסדר, אז תמיד כשאתה פותר תרגילים כאלה, פשוט תסדר ככה. עכשיו, אם זה חתך מהספר, אז תביא את הערכים האלה מהספר, זה הכל. אם לא, כמו המקרה שלנו, אז נחשב מה שצריך. עכשיו dx, dy, מה זה אומר בעצם? שים לב שיש לנו את ציר ה-x וה-y, הנה הוא. בסדר? אז לפי הנקודה הזאת זה המרכז ציר. זה ה-0, 0 בעצם. אז אם אני מדבר על חתך ראשון,
אז יש לו שטח, שים לב אם אני לא טועה, המידות האלה במילימטרים, בוא נוודא רגע. אנחנו רגילים לעבוד בסנטימטר, אז נמיר את זה, הנה, המידות בתרשים הן במילימטר. בסדר, אז נמיר את זה לסנטימטר. אז שטח ראשון זה 2 כפול 10. 2 כפול 10 שווה 20 סמ"ר. Ix זה מלבני, אז יש לנו 10 על 2 בשלישית חלקי 12. וזה הנוסחה שאני נכון. נכון, בוא נראה מה יוצא לנו מזה. 10 כפול 8 זה 2 בשלישית חלקי 12. זה הערך בסנטימטר ברביעית. IY זה בדיוק ההפך, נכון? נהפוך פה בין הערכים. פה אני עושה את זה בשלישית. ואז מה יוצא לנו? בואו נראה. 1,000 זה יוצא 10 בשלישית כפול 2 חלקי 12. סבבה. dx dy זה כמו שאמרתי, ניקח ביחס לפה. אז ה-dx הוא 0, זה על המרכז. וה-dy הוא 2 חלקי 2, כי זה לאמצע של המלבן, הגובה הכולל הוא 2, והמרכזית של מלבן הוא במרכז, תמיד מחלקים את הגובה ב-2, עושה לנו 1 סנטימטר. אותו דבר נעשה עם כל שאר החתכים, שלושת אלה הם אותו דבר, אז אין פה יותר מדי התעסקות, כאילו רוב ה... אני אסביר לך מה אפשר לעשות איתם, 2, 3, 4 מאוד דומים. זה 2, 3, 4 נקרא לזה. לא, אבל זה לא שהאיקסים שם במינוס, יש מצב? מה הכוונה? כאילו המרחק הזה לפה? לא, במרחק השני, בציר ה-X. נגיד בצורה 2, הוא לא מינוס? 2 זה במינוס, אבל אני אסביר לך פה, אני אעשה דרך מיוחדת שתחסוך לנו הרבה זמן. אם אני אעשה את זה 1-1, שהם די אותו חתך, אין פה למה, אני אסביר לך מה אני עושה פה. אני מתייחס בעצם לשלושתם כחתך אחד. למה? אני אסביר, בסדר? אז יש לי את השטח 2 כפול 10. אז יפה, יוצא אותו דבר השטח. בגלל שאני מתייחס אליהם ביחד, אז אני אומר 2 כפול 10 כפול 3. הם 60, סמר. סך הכל. עכשיו אותו דבר אני אעשה עם הדבר הזה, המומנט אינרציה הוא בדיוק כמו זה וכפול 3 נעשה את זה. כפול 3, מה יוצא מזה? 500 סמ"ר, סנטימטר ברביעית. אני אסביר גם למה אני עושה את זה, בסדר? אני שנייה רוצה רגע לרוץ על זה. dx, יפה. הנה, פה אתה כבר תבין את העיקרון שאני מסתכל עליו. אם אני מסתכל על שלושתם ביחד, אז מה dx שלי? 0. למה? כי המרחק אליו והמרחק אליו מצמצמים לי את זה, כי הם אותו שטח. תאר לך שהוא נותן ערך, הוא נותן ערך. מתאפס. אתה מבין את ההיגיון? תסתכל על כל זה ביחד. מה המרכז של כל זה ביחד? זה הכל סימטרי. נכון. זה פה. נכון. אם הדבר הזה באופן זה לא ברור לך, מקסימום תעשה אותם בנפרד, זה פשוט תהיה דרך הרבה יותר ארוכה. בסדר? אז אם אתה מבין את זה, שזה הציר סימטריה, המרחק הזה, שווה ערך לזה,
נכון. אז הם מצמצמים אחד את השני, הם אפס, והמרחק לאמצע זה אפס, נכון? לחתך שלוש, נכון. אז בעצם ה-DX הזה הוא אפס. אתה מבין את ההיגיון? עם כל לא, זה, אני אם מבין. היית מחשב לו, אם היית מחשב לדבר הזה בנפרד, מה המרכזית כובד שלו, ביחס לציר הזה, היה יוצא לך אפס בחישוב. אתה מבין את מאה אחוז. ההיגיון של זה? כן. יפה. אז אתה רואה, זה לא, זה באמת לא מסובך. אז כל פעם שאתה יכול לעשות דברים כאלה, זה מעולה, אין עם זה שום בעיה גם. למה זה נמחק לי? בוא נראה. אני לא מחקתי את זה בטעות. שנייה. יופי. זה לא עשינו? כי זה אמור להיות שם. זה חתך עומד. פה, זה בדיוק, שים לב שהמלבן הזה הוא שווה ערך למלבנים האלו, זה פשוט הם מסודרים בצורה שונה. כן, אני רואה. אז מה יקרה לי? אז ה-IX שלו זה ה-IY שלו, רק מה גם כפול 3, נכון? כי זה נכון. 3 פעמים. אתה מבין את ההיגיון הזה? כן. למרות שזה, בוא נראה רגע, פה יכול להיות שאני קצת מטעה. סבבה, ה-IY אני אצטרך דווקא לחשב אותו. בוא אני אחשב אותו. למה אני אחשב אותו? כי אם אני מסתכל על זה פה, יהיה לי כזה דבר. אני בעצם, אני אגיד לך איך אני נוח לי לחשב IY. מה שאני עושה זה כזה דבר. אני מסובב את הדבר הזה, אנחנו רגילים להסתכל, ואז אני מחשב את זה כמו ה-X. ועוד פעם, אני מדבר רק על מה שבתוך המלבן. כדי שאני אדע מה לשים פה. דרך אגב, אמרנו ה-DX שווה 0, אז בואו נחשב את ה-IY. אז ה-IY, קודם כל, זה כזה דבר, יש לנו את ה-IY של כל אחד ואחד מהם. זה באמת חושב כבר, כי הדבר הזה, ה-IY הזה, זה בדיוק ה-IX הזה. זה אותו שטח האישי של כל אחד. אתה מבין את זה? אוקיי, אני יפה. מבין. נכון? עכשיו כן. כשמחשבים IY מה הנוסחה? IY, IX זה על אותו עיקרון. בעצם יש לך את סך מומנטי האינרציה של כל חתך, זה מה ש-I אומר. זה אינדקס של כל חתך. אז אם אנחנו מדברים על 1, 2, 3 של שלושה חתכים, ועוד סך השטיינר. שטיינר זה שטח של כל אחד מהם. כפול המרחק שלו מהמרכזית. יהיה לך D, בעצם אני אקרא לזה, בוא נגיד D גדול, סתם דוגמה, שזה המרחק מהמרכזית. D, ואנחנו, אם אנחנו בכיוון Y, אז זה DX. תאר, בוא נעשה את זה שנייה, זה לא כזה מסובך. אם אנחנו מבינים שהמרחק שלו הזה, ה-D, ה-DX של כל החתך הזה, מה רגע שאני חושב על זה רגע, אני רק רוצה לבדוק פה איזה משהו קטן, זה ככה, זה ככה, אוקיי, אז פה רק בחישוב הזה אני עושה כל חתך בפני עצמו, בפני עצמו, חשוב מאוד, מה הכוונה? אז בואו נחשב את ה-IY, אז ה-IY כזה דבר. קודם כל, ה-IY של כל אחד מהם בנפרד הוא אותו IY, כמו שאמרנו, זה מה שחישבנו פה. זה בעצם הערך הזה. מסכים איתי? איזה ערך? כמו שחישבנו את זה, בכיוון הזה, זה נו. בדיוק אותו דבר כמו שאני אחשב את זה באופן אישי, בלי להתייחס לשטיינר. ומרחקים, בלי להתייחס, נטו IY של חתך. כי זה כן. 2, זה 2 על 10, 2 על 10, נכון? נכון. נכון. חישבנו את זה כבר, לא צריך עוד פעם, זה כל הכוונה. אז אם זה הערך, אז בואו ניקח אותו, ואומרים לי סכום כל המומנטי אינרציה האלה, אז במקרה הזה יש לי שלושה כאלה, אז נכפול בשלוש. עד פה בסדר? כן. יפה. עכשיו מה זה שטיינר? כל אחד מהם
אני רוצה את המרחק שלו מהמרכזית. כלומר, אני מסדר את זה, כלומר, אם אני רוצה לחשב את שלו, אני עושה את השטח שלו, שהשטח שלו זה 20 סנטימטר רבוע, גם לחתך הזה שחישבנו יש את אותו שטח, ראינו את זה, 2 כפול 10. נכון. כשאני מסתכל על כל אחד כזה זה 20, המרחק שלו זה 0, נכון? המרכזית הזאת, זה על המרכזית. נכון. יפה. אז יהיה לנו כזה דבר. אז יהיה לנו ועוד. השטח של כולם זה 20. פעם אחת המרחק מהמרכזית הוא 0. נכון? זה בדיוק החתך הזה, 3. נכון. ושני אלה, המרחק שלהם הוא אותו מרחק, כי מרחק זה בערך מוחלט, את זה אני עושה בריבוע בנוסחה, את המרחק הזה. אז מה הכוונה? המרחק הזה, אם אני אבדוק, זה יצא לי כזה דבר, מפה עד פה זה 1, נכון? יהיה לי 1 סנטים ועוד 1 ועוד 1, 3 סך הכל. אתה מסכים איתי שמהמרכזית, מפה המרכזית, ועד לפה המרחק הוא 3 סנטים? תסביר רגע למה, 30 אני לא... מילימטר בסנטים 3. נכון? יש לך עשר ועשר, כן. יפה, אותו דבר לצד השני, גם. אז יהיה לי ועוד 3 ועוד 3. בעצם הערך שאני שם פה זה המרחק, בערך מוחלט. אם תשים אותו במינוס או פלוס, בסוף זה בריבוע. זה עכשיו שנייה אני אתקן את זה בנוסחה, זה לא נכון מה שעשיתי, כי מה שאתה צריך לעשות בעצם, זה בעצם אני פותח סוגריים. אז בוא נגיד אם אתה רוצה לא להסתבך עם כיוונים, ואז לצורך הדוגמה, לזה לקרוא 3, ולזה לא יודע מה, אם אתה רוצה תקרא לו גם מינוס 3, אין בעיה, למה? כי מה שיקרה בנוסחה, השטח הוא, לכולם יש את אותו שטח. נגיד לעליון זה יהיה 3 בריבוע, בתחתון זה יהיה מינוס, כאילו אני עושה ועוד, מינוס 3 בריבוע. כי המרחק לא משנה אם תשים אותו חיובי או שלילי, אתה שם את המרחק בריבוע. כלומר, אם אני עושה את זה בצורה מאוד פשוטה, בסדר? כאילו אני אעשה לך את זה הכי פשוט, כאילו בצורה קצת יותר, הייתי קורא לזה פתרון יותר טיפש, אבל יותר ברור לראות את זה. החתך הראשון, 3, יהיה לי שטח של 20 כפול 0. נגיד החתך 4, יהיה לי ועוד 20 כפול 3 בריבוע. והאחרון הזה, זה יהיה לי ועוד 20 מינוס 3, לא? כפול מינוס 3 בריבוע. עכשיו, זה לא משנה אם אתה תשים את זה 3 או מינוס 3, זה יצא אותו מספר. כן, הבנתי אותך, אין בעיה. בסדר? זה העיקרון, היה חשוב לי שתבין את זה, שזה לא ייפול בין הכיסאות. אז ברגע שאני עושה את ה-IY הזה, המשותף שלהם, מבחינתי הם אותו חתך. עכשיו, אתה לא חייב לעשות את זה, אם זה מבלבל אותך, תפרק אותם לחתכים שונים, ותעשה את זה ככה, פרה פרה מה שנקרא. בסדר? לא, האמת, זה חוסך המון זמן, אבל בפינה, זה נכון מה שאתה עושה. תעשה בסוף אבל מה שנוח לך, אני פשוט מראה לך את הכלים האפשריים. אז בוא נראה מה יש לנו פה. אז בתכל'ס זה כפול 3, לדעתי זה יוצא לנו 20, אני רק מוודא. אז יש לנו 20, ועוד 20, בואו נפתח לזה סוגריים, 20 כפול 3 בריבוע, למה זה יצא לי ועוד 0? טוב, 20 כפול 3 בריבוע כי זה 9, זה יוצא לנו באמת 180, כפול 2 זה 300. 60 ועוד 20, 380. אם תבדוק במחשבון, כל הדבר הזה זה 380 סנטימטר ברביעית. זה IY של חתכים 2, 3, 4. אם תעשה את זה בנפרד, בסדר? אם אתה מפריד אותם, אז דיברנו על זה, לכל אחד מהם זה ה-IY, ואז כן. לכל אחד מהם זה ה-X, ה-A, סליחה, השטח, מרחקים, ובהתאם, ואז החישוב הוא יגיע, הוא יתבטא בחישוב הכללי. בסדר? כאילו הייתי עושה 2, 3, 4, אותו שטח, אותו ה-X, אותו ה-Y,
רק ה-DX היה משתנה וזה היה מתבטא בסוף בחישוב. אתה מבין את הראש? כן? סבבה. אז אני עשיתי, בחרתי להתייחס אליהם כחתך משותף, ואז פה יוצא לנו 380, חושב מטה, לא צריך לחשב עוד פעם. רגע, חישבנו את זה. וה-DY, זה מהתחתית ועד פה. עכשיו, אני לא יודע. למה אני לא יודע? כי אני אצטרך לחשב את המרכז כובד. אתה מסכים איתי? מה? סליחה, רגע, יש לי פה טעות קטנה. כי ה-DY, אני יודע אותו. למה אני יודע אותו? זה אלה בלבלו אותי. ברור שאני יודע אותו. זה פשוט, עד פה זה 2 סנטים, ועד המרכז שלהם, שזה עוד 5, זה 7. מסכים איתי? כן, כי זה האמצע, נכון. בדיוק, 7. סבבה. אז נשאר לנו רק חתך 5. זה נוסחה אני מסמן. 5. אז 5 יש לנו בעצם, אם אני מדבר על עובי, 3 על 10. אז השטח הוא 30 סמ"ר. ניקח את החישוב הזה, רק נשנה את זה פה ל-3, נראה מה יוצא לנו. יש לנו, לא, מה עשיתי? רציתי את זה. אז יש לנו עוד פעם, 10 חלקי 12 פה כפול 3 בשלישית. סבבה, זה הערך שלנו. בסדר, מה עוד יש לנו? IY. רגע. אז ה-IY, מה אנחנו מדברים על החתך שלמעלה, אז ה-IY הוא יצא לנו, רואה ככה, ככה לי נוח, אני כאילו אוהב תמיד בראש שלי לחשוב כמו שאני מחשב ה-X, כאילו תמיד כשאני מחשב ה-IY אני מסתכל על זה ככה, מחשב ה-X אני מסתכל על זה ככה. לי זה עושה סדר, אם זה מבלבל אותך תגיד לי ופשוט נסתכל על זה פה. לא, בסדר גמור. בסדר? ואז אני יודע שהמידה הזאת זה 3 וזה 10. מה הכוונה? אני פשוט אחשב את זה על אותו עיקרון, נשים את ה-10 בשלישית. אז זה ככה וזה בשלישית. אז מה יוצא לנו במקרה הזה? ‫250 סנטימטר ברביעית. מה זה? למה זה ככה? סבבה. סבבה. מה ה-DX של החתך הזה? 0, נכון? הוא במרכזית. נכון. המרחק שלו בכיוון X 0. דרך אגב, אם לא היה ברור, הערך הזה זה בעצם אני עושה dx, את ההפרש בין ה-dx הזה ל-dx של כל החתך. זה בדיוק מה שהראינו פה בדוגמה הזאת. אוקיי. אחרי זה אתה תראה את זה, זה החישוב יחזור כי אנחנו נצטרך לעשות אותו. dy זה בעצם המרחק בכיוון y, אז יהיה לנו 2. ועוד 10, ועוד 1.5, נכון? 2 ועוד 10 זה 12, ועוד 1.5, 13.5. עד פה בסדר? כן, מצוין. יפה. עכשיו אני אוכל לחשב מרכז, ברגע שיש לי את זה, אני מריץ את הכל, א', ב', ג', רץ על זה, זה באמת הולך להיות לנו מאוד פשוט. קודם כל אומרים לנו מרכז כובד. מרכז כובד, קודם כל רוצים לדעת מה המרכז, מה הערך הזה ומה הערך הזה. יפה. אז קודם כל, כדי לחשב את המרכז כובד, בגלל שפה מוגדר לנו ה-0, 0,
אז היא ימצא לנו את הערך הזה. כי הנוסחה הבאה שאני הולך להראות לך, היא בעצם הכל תמיד ביחס לאיזושהי נקודת ייחוס, ואז אני מוצא את המרחק מהנקודת ייחוס למרכז הכובד. בעצם בגלל שזה הנקודת ייחוס, אני אמצא את המידה הזאת. בסדר עד פה? אתה מבין ברמה ההגיונית? רמת ההיגיון? כן, ואז אתה עושה את זה פחות, ואז אתה מוצא את ה-YT, זה נכון? בדיוק. עכשיו בוא נפתח רגע את הנוסחאות, סתם שתראה איפה זה נמצא, גם אולי נראה חלק מהנוסחאות שעברנו עליהן מקודם, שיהיה לך קצת סדר בראש. אז בוא נחפש רגע. צריך לחפש נוסחה לחישוב מרכז כובד. נראה לי זה פה. לא. יכול להיות שאין את זה פה, מקסימום אני אשלים לך. הנה, יש את זה, יש את זה. אז זה מה שאמרתי על הנוסחה שלנו. כמו שאתה רואה, ה-DX זה המרחק מהמרכזית הכוללת לאותו חתך, פר חתך. ורצינו, הנה, בדיוק את זה רציתי. בסדר? את ה-YCM הזה, זה הערך. אז בעצם, ה-YCM, שזה הגובה של Center of Mass, מרכז כובד, במקרה שלנו קוראים לו YB, זה בתרגיל, אני אעיף את זה שלא יבלבל, נכון? זה ה-YB שלנו. הוא יהיה בעצם סכום, יהיה לנו פה שטחים כפול המרחק מהמרכזי, מהתחתית, סליחה, הנקודת ייחוס שלנו, וזה חלקי סכום השטחים. מה זה אומר בעצם? אז בואו נתחיל, נגיד, מי חתך מספר 1, השטח שלו 20. יש לנו 20, וכפול, אז 20 כפול המרחק אליו ב-Y, זה 1, זה מה שאני מציב. 1. יהיה לנו ועוד השטח הכולל הזה, 60 כפול המרחק אליו, 7. עכשיו כמובן, אם הייתי עושה אותם כחתכים נפרדים, אז לכולם השטח שלהם זה 20, המרחק לכולם זה 7, ואני מכפיל את כל הדבר הזה ב-3, כי יש את זה 3 פעמים. בסדר? מה עוד נשאר לנו? החתך האחרון, שהשטח שלו 30 וזה המרחק. אז אתה ממש, ברגע שאתה עושה את הסדר הזה, הכל נהיה מאוד טכני, זה כאילו רק להציב בנוסחאות, זה נהיה מאוד פשוט. גם אם זה שטחים, מה אתה אומר? אני אומר, אני יותר חושש מהפרופילים של היו, כי זה אני זה מה שאני אומר, גם אם זה פרופילים, פרופילים אתה פשוט מעתיק את זה. אם אתה רוצה תראה לי תרגיל של פרופילים, אני אסביר לך, זה באמת אין פה איזה... פה כן, איזה לא, משהו. אני אראה, אנחנו נסיים רגע את זה, ואני אראה לך, יש תרגיל ששיגע אותי פשוט השבוע. תעביר אותו וסתם. בכל מקרה, עוד מעט נסתכל עליו, בכיף. אוקיי. טוב, אז זה מה שנשאר לנו, זה 30 כפול, אני מעדכן את זה, זה 30 כפול 13 וחצי. כל זה אני מחלק בסכום שטחים. מה זה סכום שטחים? היה לנו 20 ועוד 60 ועוד 30. בואו נראה מה יוצא לנו פה. זה היה לנו 20 ועוד 60 כפול 70, כפול 7, ועוד זה. כל זה חלקי 20 ועוד 60 ועוד 30. אז זה מה שיוצא הגובה למרכזית. בתכל'ס זה מספיק מדויק. הערך הוא בסנטימטרים כמובן, זה יחידות שחישבנו איתם, אז זה היחידות שייצאו לנו.
אז בעצם אם זה 7.68, אז מה זה ה-YT? בואו נחשב אותו שנייה, כי צריך אותו גם, ביקשו את זה. YT, אני עושה את כל הגובה פחות YB. שווה H פחות YB. כל הגובה שלנו הוא 15 סנטים. 15 פחות 7, 68. אז מה שיוצא, זה יוצא 7.32. אז זה בעצם א', ואז בעצם כשאתה רוצה לעשות את ב', ג' וכן הלאה, זה אותו דבר. בוא, אני רוצה בכוונה להתמקד איתך במה שחשוב לך. תעביר רגע את התרגיל ההוא, מקסימום נחזור לזה אחרי זה. נעשה שם את מה שצריך. העברת אותו? הנה, דקה, אני מעביר לך אותו. אני אעתיק את זה. רגע, שמצאתי אותו. מצאת או שאתה מחפש? כן, עכשיו אני שולח לך בוואטסאפ. העברתי לך. תראה כמה זה בכלל, חשבתי תביא לי משהו מסובך, זה ממש פשוט, אני אסביר גם, לא, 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 בסדר? זה לא זה, תרד למטה רגע. זה? סבבה, נו, כן. לא בעיה. תראה, ב-X קודם כל מאוד פשוט, כי החתך הזה סימטרי, סליחה, ב-Y. אני אריץ לך את זה ביחד, אין בעיה. אוקיי. נעשה דוגמה בכוונה, רק למה שאתה רוצה. עקרונית אתה מתחשב, מסתבך ב... בחישובים האלו, נכון? במרכז כובד ומומנט אינרציה. בדיוק. תראה איזה פשוט זה ברגע שיש לנו את הטבלה הזאת. ביחד איתי אני אלווה אותך ותראה שזה לא סוף העולם מה שנקרא. בוא נראה, קודם כל יש גם שמות לחתכים שזה מעולה. אתה רואה דרך אגב את שני ה-UPB הייתי מחבר אותם. ואז יש לי פה רק 4 חתכים. יחסית מפשט לי את העניין קצת. למה אם אני מחבר את השני UPB דרך אגב, אז על אותו עיקרון, המרחק לפה זה אותו המרחק כמו לפה, כשאני ארצה לחשב את ה-IY שלהם, ואז יש לי איזה IY משותף, כי החישוב הוא אותו חישוב, אין לי פה מה... אבל אתה יודע מה, בוא אני אעשה לך את זה, נגיד בוא נעשה פה לצורך הדוגמה בשיטה הקצת יותר ארוכה, ובסוף תבחר מה שבא לך תעשה. כן. בוא נראה, יש לנו חתכים, 1, 1, 2, 3, 4. זהו, מה שאמרתי, התכוונתי, יהיה לך 3 במקום. בוא נעשה נגיד לפי 4 חתכים, אין בעיה. שיהיה. סבבה. אם אני עושה לפי 4 חתכים, חתך ראשון, שטח שלו זה 22 כפול 4, נכון? זה גם טוב כי הוא משלב גם וגם. גם יש פה פלטות, וגם יש לנו פה
חתכים מהספר. אז שטח עשינו, IX שלו, סבבה, יהיה לנו 22 כפול 4 בשלישית. בואו נתקתק את זה מפה רגע. בוא נראה, יהיה לנו כזה דבר, 22 כפול 4 בשלישית חלקי 12 שווה 117 ושליש. אותו דבר, נשנה פה את הבשלישית, בעצם פה בשלישית, ואז מה יוצא? כמובן הרבה יותר גדול. אז זה ושליש ראינו. אוקיי. dx, dy, בואו נסתכל על זה, מה יוצא לנו עם החתך הזה. dx שלו זה 0, נכון? dx זה המרחק מציר ה-y, מה-0, 0 נכון. שלנו, וכיוון x זה 0. מדברים כרגע על החתך הראשון הזה, הפלטה הזאת. המרחק ב-y הוא 2 סנטים. 4 חלקי 2 זה 2 סנטים. חתך 2, אתה תראה ש2 ו3 זה אותו חישוב, אז אני אעשה בסוף העתק הדבק לחישוב. אני באופן אישי אמרתי לך, הייתי מחבר אותם, עוד מעט אתה תבין גם למה. אז אם אני לוקח 2, לא יודע, הולך לספר, מוציא את הערך. אומרים לי UPB 300, סבבה, בוא נראה מה השטח של UPB 300. הולך לפה, 300. שטח 58.8. מהספר IX, שים לב, חשוב מאוד, עוד פעם, IX ו-IY בתרגיל יכולים להיות שונים מהספר אם בספר זה מוצג הפוך. כאן מוצג לנו ככה, זאת הצורה, שנייה, זאת הצורה, אז בואו נראה אם בספר זה גם ככה, גם אותו דבר, אז IX זה IX ו-IY זה IY. אם הוא היה הפוך איכשהו, אני מחליף ביניהם. אתה מבין את הראש? רגע, ושנייה, תחזור רגע לתרגיל. אם אני רואה, שנייה, זה חשוב לי שתבין, אם אני רואה חתך כזה לצורך הדוגמה, או כזה, וגם יש תרגילים כאלו, אני ראיתי כאלו. נכון, יש הרבה. אז ה-IX של הספר שווה ל-IY בתרגיל, כי זה הפוך, כי בספר זה ציר ה-Y, וזה ציר ה-X, נכון? כי הספר מראה את החתך לא בצורה הזאת. נכון. אז אם יהיה לי תרגיל שאני רואה חתך ככה, הפוך, אז אני הופך ביניהם, ה-X שאני רואה בספר זה ה-Y ולהפך. במקרה שלנו אין את הבעיה הזאת, אבל אני רוצה להכין אותך למקרים עוד יותר מורכבים אולי. גם יכולים לעשות לך את זה. אתה מבין את מה שאני אומר? גם במקרה הזה פה שאתה מסמן למעלה אותו דבר, ה-X הוא ה-YY, נכון? נכון, נכון. כן. פה ספציפית אין מה לשנות ביניהם. חשוב אבל להבין את הדבר הזה, בסדר? כן. סבבה, אז אומרים לנו ה-IX זה 8030. אז כרגע יש לנו שטח וה-IX אותו דבר, גם ה-UI אותו דבר. בגלל זה אני לא אוהב לעשות דברים כאלה פעמיים, זה קצת מרגיש לי מטומטם, אבל אני אסביר לך איך אתה יכול לעשות אם אתה רוצה בפעם אחת. IY גם נוציא מהספר. IY זה 495. DX, אז DX שלו, קודם כל יש לנו את השתי סנטים האלה.
סליחה, זה לא 2, מהאמצע, אם אני רואה העובי הזה זה 2, מהאמצע זה 1, ועוד הערך שאני מוציא מהספר. למה? מה הספר מראה לי? ספר מראה לי את הערך מפה ועד למרכזית שלו. אז מהמרכזית הכוללת של החתך היה לנו פה סנטימטר 1, ועוד ה-EY הזה. אותו דבר, אם החתך מסובב, EY הופך ל-EX ולהפך. מבין את ההיגיון? כן. סבבה. פה לא מסובב, סבבה, אז פה פחות הקשו עלינו מהבחינה הזאת. אז אנחנו רוצים EY. EY זה 2.7. סבבה. 2 ועוד 2.7 זה 4. 1 אמרנו, נכון? 3.7. אז זה פעמיים 3.7. מעולה. מה יש לנו dy? המרחק הוא אותו דבר, יהיה לנו 4 ועוד 15. זה פשוט למרכזית, זה חתך סימטרי בכיוון הזה. אתה מבין את מה שאני אומר? הגובה שלו, אם אני אבדוק, הוא 30 סנטים, 300 מילימטר, ובמרכזית שלו 15. ברור? נכון, כן, באמצע. סבבה. אז 4 ועוד 15, 19. ועוד 19. מה נשאר לנו? החתך האחרון שלנו. השטח שלו זה 2 כפול 30 שווה 60 סמ"ר. ה-IX, שוב דומה לזה, יהיה לנו 2 כפול 30 בשלישית חלקי 12. כמה זה יוצא לנו? בואו נראה. ארבעת אלפים חמש מאות. סנטימטר ברביעית. עכשיו למה זה עניין אותי לרגע. לרגע זה היה מוזר לי שה-X שלו יותר גדול מה-X שלו. תראה איזה חתך וזה, אבל זה דווקא הגיוני, כי רוב השטח הוא רחוק מהמרכזית. אם אתה מסתכל על זה בהיגיון של שטיינר, זה מגדיל מאוד את המומנט אינרציה. אם הבנת את מה שהסברתי עכשיו או לא, מה שהסברתי הרגע, פחות קריטי, זה משהו של הבנה. אם הבנת, מעולה, אבל זה לא איזה משהו שחובה להבין אותו, זה פשוט משהו שטוב, טוב לדעת כדי לבדוק את עצמנו. IY, מה זה IY? אותו דבר כמו זה, נהפוך ביניהם. זה לנו ערך הרבה יותר קטן כמובן. פה בשלישית. עשרים יוצא. הבדל שמיים וארץ. מה יש לנו? dx, dx, יהיה לנו 0, נכון? זה באמצע. נכון. dy, יש לנו 4 ועוד 15. אז אותו דבר כמו זה, 4 ועוד 15 זה 19. עכשיו כשיש לי את הכל, פשוט מאוד, אני פשוט יכול לחשב הכל. נגיד... אתה יכול להראות לי רגע עוד פעם את ה-dy של הצורה 2? dy של צורה 2, מה איתו? תראה לי רגע, אתה, זה 4 ועוד 15, נכון? נכון. 4 ועוד 5. אז איפה לקחת? ב-dx לקחת את ה-ay. כן, כן, נכון. נכון. אוקיי. בסדר? כן, כן, 100%. אז כל הדברים האלה נהיים כבר טכניים, אתה פשוט לוקח העתק הדבק מפה לנוסחה, כאילו אין פה איזה משהו. עכשיו למה את זה לא הייתי עושה פעמיים? כאילו פשוט הייתי סוכם את זה פעמיים,
נותן אותם כאילו ביחד. את ה-IY כמובן כן הייתי מתייחס לשטיינר, אם הייתי עושה את זה בצורה הזאת. אבל אם אני עושה את זה בצורה כמו שעשינו עד עכשיו, אז זהו ה-ICM, זאת הנוסחה. ואז יש לנו בעצם השטח פה 88, המרחק שלו כפול 2, ועוד פעמיים, כי זה יהיה אותו חישוב עכשיו, ה-2-3 הזה, כפול השטח זה זה, כפול המרחק זה 19. והחלקי סכום שטחים שמונים ושמונה פלוס 58.8 כפול 2. זה כל השטחים שיש פה. אז זה מה שיצא. יחידות בסנטימטר. אז זה המרחק למרכז כובד. זה ה-YB. YT, אני אעשה 34 פחות זה. נכון? נכון. יפה. אז זה שווה בעצם 2B שווה לזה ו-YT שווה ל-H פחות YB 34 פחות 4. אז YB YT. עכשיו נגיד אנחנו רוצים את המומנט אינרציה, אותו דבר, יש לנו הכל כבר מציבים פשוט בנוסחאות. אני אלך פה, זה ה-X, אז בואו נחשב את ה-X של החתך הזה. ה-X שווה. קודם כל סכום כל מומנטי ההתמד, כאילו יש לי את זה, ועוד פעמיים זה, ועוד זה. זה החלק הראשון של הנוסחה. בואו נוסיף לו פעמיים רק. עד פה בסדר? אוקיי. יהיה לנו ועוד תוספת שטיינר של כולם. זה יהיה לנו ועוד שטח ראשון. זה השטח. 88. מה עשיתי? בטעות העביר אותי עמוד. אז המרחק שלו מהמרכזית בעצם, מה שאני שם בסוגריים זה המרחק מהמרכזית. ואני אשים בעצם, ה-D גדול הזה שקראתי לו, זה בעצם יהיה זה, נסדר את זה קצת, זה פחות המרכזית שכתבתי מראש, ה-2, כי זה המרחק מהמרכזית של אותו החתך,
שאני מדבר כרגע על החתך המלבן הזה למטה, ועד למרכזית הכוללת שחישבנו לפני רגע. כן. ככה עושים את זה. אז את זה אני שם פה, זה בריבוע. בגלל זה אני לא מעניין אותי אם יוצא בפנים חיובי או שלילי, ככה עושים את זה. ועוד יש לנו, השטח הזה זה 58.8. המרחק יהיה לנו זה פחות 19, זה המרחק שלהם 19, זה את כולו אני שם בריבוע. עכשיו כל זה יש לי פעמיים, אם אני עושה 19 פחות או זה בריבוע זה אותו דבר, זה לא משנה, הערך הזה יצא לי פעמיים, פעם אחת בגללו, פעם אחת בגללו, שני החתכי יו. ואחרון שלנו, יש לנו את הפלטה הזאת, פלטה 4, שהשטח זה 60, כפול גם 19, גם זה אותו דבר, רק יהיה לנו, כאילו זה יהיה מאוד דומה, כבר אין לי פה מקום. רק מה, השטח הוא 60, אז בואו נסדר את זה. פה השטח הוא 60 ועוד 60 כפול הדבר הזה. אז ה-X פשוט שמים במחשבון ויוצא מה שיוצא. נתקתק את זה זריז. אין לנו עוד הרבה זמן לזה, האמת, כאילו עוד מעט נגמר הזמן. אותו דבר עושים עם IY, אתה הבנת את הראש? מה עושים כן, בעצם? הבנתי. ברגע שמצאת את הצורות כמו שצריך, אז אני פשוט תרץ על הנוסחאות, זה לא ממש בעיה. נכון. סבבה, אז גם יש לך את השיטה הזאת של הטבלה. נתתי לך את העניין הזה שאמרתי לך, יכול להיות שהחתך יהיה הפוך, אז לשים לב לזה, מאוד חשוב. זהו, אין פה איזה משהו מיוחד, בסדר? באמת, ברגע שהבנת מה מוציאים על כל חתך, אפשר לרוץ על זה והכל בסדר.